שימו לב לאווזים ולכלבלב. הכלבלב החליט להיכנס לדן ולהבריח את כל האווזים, הברווזים והברבורים. כולם הלכו בדוק נפשם. כן, הוא החליט לחתוך את הגדה. פשוט לא היה לו איך לעבור על הגשר כי הגשר נעול, הנה הוא מתנער לו. מסתבר שהוא לא רצה ברווז. אתם רואים משהו? עכשיו הוא מרחרח איזושהי טויוטה. רגע. החזרות שלהם זהו, הברווזים חזרו למשכנם הטבעי. ברבור לבן. ברבור אפור שחור. ועוד ברבור אפור שחור. והנה עוד אחד שם רחוק. זה כל הברווזים. ברווזים! מי שלא הבין, אנחנו ליד דג על הדן, בדן. כמו שהם חמודים. אני אעשה לכם וידאו מקרוב.